שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה, כל שני וחמישי כאן בזום. ביום שבת הייתי בנוכחות מגינה בחיר בית סמרה שבצפון הבקעה, כשלפתע הופיעו 3 נערים בריינג'ר או סמוטריצ'ון, כפי שיש מי שקוראים לטרקטורון הזה. במשך שעה וחצי הנערים ירדו ועלו מהריינג'ר, עשו פיקניק בתוך היישוב הקטנטן, הציקו לתושבים, הבריחו את העדרים, ציציותיהן מתבדרות ברוח וכיפות גדולות על ראשם. בשלב הזה של הסיפור, שמפסיקים אותי ושואלים בדרך כלל, ציציות וכיפות וריינג'רים בשבת, איך זה מתיישב? בין האנקדוטה הקטנה הזאת, לאלוף פיקוד המרכז אבי בלוט, שאמר כי לעמוד מול טרור יהודי יש השלכות קשות מאוד בהיבט הסוציולוגי, ובין התיאור האתני הסיסטמטי, עוברת הגות דתית חדשה וברורה. על כך ידבר היום פרופסור ישי רוזנצבי, מהחוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד באוניברסיטת תל אביב, ועמית מחקר במכון שלום הרטמן. ישי עוקב אחר התמורות ההגותיות שנותנות הצדקה ואף מניעות את תושבי החוות והמאחזים ואת אלה שתומכים בהם. מהי האידיאולוגיה, נשאל אותו, והתיאולוגיה העומדות מאחורי הפוגרומים, הרצח והנישול. כנהוג אצלנו, ישי ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה שהצטרפת אלינו. ישי, הבמה שלך, אתה יכול לעשות share. הנה, אז אני עושה share. אני אדבר על מטאפיזיקה, אבל אני רוצה קודם לתת איזשהו הקשר, בסדר? ואני מקווה שיהיה לנו, זאת אומרת שיהיה זמן למטאפיזיקה בכמה דקות האלה, ואם לא, אז נגיע לזה יותר בזה. אז אני רוצה לומר שאנחנו חייבים לחשוב על המעגלים השונים. אי אפשר להבין את הסיפור הזה של הגבעות בלי לראות את הרמות השונות של הדיון. חייבים להחזיק את כולם אם רוצים לדעת במה צריך להיאבק, כן? אז קודם כל, המעגל הראשון הוא כמובן נערי הגבעות, וכן, כמו הכינוי הנחמד הזה, וכאן מה שיפה זה שהכל, what you see is what you get. הכל על פני השטח, כאן יש לכם, כן, סיפור של מאחז חדש על יד עופרה, והוא מדבר במפורש על זה שכן, שהמטרה היא ליצור רצף שערבים לא מעיזים להיכנס אליו, ולמה הם לא נכנסים אליו? כי הם חוטפים. ומשמאל יש לכם את הראיון עם אלישע ירד, שבעצמו נחקר על רצח, והוא אומר במפורש, כן, אנחנו מחפשים חיכוך. אוקיי, אז אומר אלישע ירד, אנחנו מחפשים חיכוך. מה זאת אומרת אנחנו מחפשים חיכוך? זאת אומרת, אנחנו יוזמים את האלימות, כן, כדי להוביל למצב שבו הם יגיבו, ואז אנחנו נוכל לתקוף, כן, לראות, להרוג גם וכולי. אוקיי, אז זה המעגל הראשון, והוא כאמור החשוף ביותר, אבל מה שמעניין אותנו, וגם המפורש ביותר, אבל מה שמעניין אותנו זה כמובן המעגלים שמאחוריו. אז קודם כל צריך לשים לב לרבנים, ואלה הם, כאן יש לכם מכתב רבנים שתומך בהם, כדי כמובן להיאבק ברבנים, נקרא לזה, יפי הנפש שמתנגדים להם, וכאן אתם יכולים לראות רבנים מוכרים, ואני ארצה אולי אחר כך לתת בהם סימנים, הרב דוב ליאור והרב גינצבורג, באמת הייתי אומר, מהמנהיגים הרוחניים של החוות והגבעות. יש לכם כאן גם את הרב אליהו זיני, שהוא דוד של ראש השב"כ, אז אלה הם הרבנים התומכים. אחר כך יש את הרבנים המתנגדים, ואני לא רוצה בשום פנים לטשטש את ההבדלים ביניהם, אבל צריך להבין על מה המחלוקת. המחלוקת היא על האלימות הגלויה, לא על התמיכה בחוות, כלומר, לא על התמיכה בפרויקט, שהוא כמובן, ומי שנמצא כאן יודע, פרויקט שכל כולו מושתת על אלימות, לא רק על אלימות מדינתית, אלא על אלימות ישירה, כן? איך הם אמורים כמובן, איך הם אמורים לגרש את הרועים, כן? הם עושים את זה על ידי אלימות, איום באלימות, והרבה פעמים גם אלימות גלויה. אז הוויכוח הוא רק כן, על החריגות מהמבנה ולא על המבנה עצמו. כאן יש לכם את הרב מדן, שהוא באמת מראשי המתנגדים באומץ, כן,
אלימות של נערי הגבעות, ויחד עם זה, הנה לכם כאן למטה, אותו מבקר בחוות האיתם בגוש עציון, שהיא אחד המקומות באמת הכי אלימים שיש. אז אתם יכולים לראות כאן את הדואליות הזאת. המעגל השלישי הוא המעגל של המתנחלים, של ראשי המתנחלים. כאן יש לכם את יוסי דגן, ראש מועצת שומרון, וזאת המעטפת. זאת מעטפת שהיא גם כמובן כלכלית, והיא גם פוליטית, והיא גם כל סוגי התמיכה שאתם יכולים להעלות דעתכם. כמובן שגם הם יגידו שהם לא תומכים באלימות, ואני גם מאמין להם שרצח לא משרת אותם, אבל כאמור, הפרויקט האלים עצמו, הם יגנו עליו בחירוף נפש, על כל סוגי החוות ועל כל סוגי הגבעות, מה שהם קוראים כאן, אתם רואים כאן משמאל, כן, היישובים החדשים, אז זה המעגל השלישי. המעגל הרביעי הוא הציונות הדתית. הייתי אומר, כן, כחברה. וגם כאן, השאלה היא לא, כן, במה תומכים, בוודאי שאנחנו לא תומכים באלימות, מה השאלה? השאלה היא גבולות ההכלה. ואת זה אני רציתי להדגים לכם דרך העניין של אלוני בית הכנסת, שהם בעיניי יופי של אינדיקציה, כן? ואלוני בית הכנסת שהם טקסט מאוד פופולרי, וכמובן משתעממי בית הכנסת, כן, מעיינים בהם מתחילתם ועד סופם, וכאן יש לכם את עולם קטן, שהוא הפופולרי ביותר, עשרות אלפי עותקים, והוא כהניסטי ממש. הוא כהניסטי, הוא טיהור אתני, הוא אלימות. הנה יש כאן ציטוט קצר, את מה שנעשה בחוות ובגבעות יש לשכפל גם לשטחי A ו-B, כן? לא לפחד לדרוש בגאון גירוש, כיבוש והורשה. וזה ברור מה זה גירוש, כיבוש והורשה, כן? אין כאן ספק. אז זה מימין, ומשמאל יש כתב עת חדש של מין, נקרא לזה משהו יותר ליברלי, הדור, וזה בערך נקרא לזה בנט, כן? אז בעצם מכהנא ועד בנט, אלה תחומי ההכלה, הייתי אומר, של אלוני בתי הכנסת של הציונות הדתית, וזה המעטפת השלישית, כן? הם חלק, הם בשר מבשרה של המערכת. שוב, אם יהיה לי זמן, הייתי גם מסביר לכם קצת מה עומד מאחורי זה. זה קשור לזה שהחבר'ה האלה נתפסים כמשהו אותנטי, כסוג של אלטר אגו, הייתי אומר, כן, של הציונות הדתית, שולחים אליהם לשבועות ישיבה, אין מישהו קיצוני מדי מכדי לשלוח אליו לשבוע ישיבה, כולל הרב דוב ליאור, שהוא כהניסט באופן מוצהר, וכל הישיבות, גם אלה שיחשבו יותר פחות ליברליות, שולחות אליו. הנה אתם רואים את הרב זרביב, שמדבר במפורש על השמדה בעזה, באופן מפורש לגמרי, כן? והנה אתם רואים שכולם מתחבקים איתו, מי הרב שרלו, שהוא באמת ראש הישיבה אולי הליברלית ביותר במגזר, ועד בנט, כן, התקווה הלבנה של כן, אינני יודע, המרכז, השמאל, אז על זה אני מדבר. והמעגלים הבאים, שאני לא אדבר עליהם, אבל צריך לזכור אותם, זה כמובן הצבא והמדינה והתקשורת והכל. אז אני רוצה לסיים את ההקדמה הזאת, ולומר שהרבנים האלה צריך לתת בהם סימנים. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מטאפיזיקה, צריך לדבר על מטאפיזיקות. ואני אגיד בחצי דקה, 4 סוגי מטאפיזיקות שיש כאן, והם מעורבבים, זה עניין של מינונים. אחד, זה כהניזם. יש כאן רבנים כהניסטים עם התפיסות הגזעניות הקלאסיות, כמו שאנחנו מכירים אותם, הערבים כאויב. זה בוודאי הרב דוב ליאור, ויש כאן גם את איפה הוא מחבר תורת המלך, כן? הרב יצחק שפירא מחבר תורת המלך, זה אחד. השני זה, אתם רואים את הרב ישראל אריאל, זה המשיחיסטים, כן? הוא ראש מכון המקדש, וזה עניין שבעצם הערבים, וזה שהם תקועים לנו כאן בארץ, הם מעכבים את הגאולה. זה הכיוון השני. הכיוון השלישי הוא הכיוון, הייתי קורא לו, החסידי, מיסטי, זה הרב גינסבורג, וכאן יש ממש מטאפיזיקה שלמה, היררכיה אונתולוגית, שבה באמת הערבים נמצאים בתחתית, בתוך איזשהו פירמידה אונתולוגית שאפשר לדבר עליה, כן? זה הכיוון השלישי, והכיוון הרביעי, זה התלמידים של הרב טאו, מה שנקרא ישיבות הקו, וזה בא מכיוון
אחר של, אפשר לקרוא לו סוג של התנגדות לפרוגרס, לעולם המערבי, למוסר המערבי, למוסר הנוצרי, וחזרה לאיזשהו באמת מוסר ותורה יהודית אותנטית. זה ממש היה על קצה המזלג, ועכשיו אני אשמח לפתוח את זה. אוקיי, תודה רבה ישי. אתה יכול אולי, הנה יש פה כבר שאלה, אני רציתי לשאול, אבל יש פה כבר שאלה, האם יש דבר כזה נער גבעות לא אלים? זאת אומרת, האם יש התיישבות לא אלימה? אז כאן צריך להבחין לדעתי בין השאלה הסטרוקטורלית לבין השאלה הפרסונלית, או הסוציולוגית. סוציולוגית התשובה היא כן. יש סוגים שונים, וזה מה שגם מאפשר לרבנים הייתי אומר, ממסד ההתנחלותי לעשות את ההבחנות האלה. יש את נערי הגבעות שבאים להתיישב דווקא במקומות האסורים, הלא ממסדיים, וזה באמת, כי הם צריכים להרגיש שהם, וזה באמת החזית האלימה, כן? ויש את אלה שבאים למקומות ממוסדים יותר. הגבעות אחרי שהם הולבנו, כן? או החוות שמקבלות את הסיוע של למשל מועצת גוש עציון וכו'. והם לפעמים באים לישיבה, או באים לאיזשהו חווה חקלאית, או משהו כזה. אז מבחינה סוציולוגית בוודאי שיש סוגים שונים. מבחינה סטרוקטורלית אנחנו מבינים היטב שכולם מבוססים על אלימות, כי ככה נעשה הטיהור האתני. איך הוא נעשה? הרי זה לא שהרועים הפלסטינים פוגשים את הרועים היהודים, ואז מכירים בפעלותם על השטח. אז האלימות היא, המבנית היא שם, אבל סוציולוגית בוודאי שיש הבחנות, ובלי ההבחנות האלה אי אפשר היה להתנגד לאלימות ולתמוך בחוות. זאת אומרת שההבחנות ביניהם בעצם משרתות את המפעל. נכון. מעניין. מאפשרות אותו, כן. כן. שואל עידו, האם התיאולוגיה של תיארת על גווניה השונים מאותגרת על ידי רבנים והוגי דעות בעלי משקל חברתי דתי? זאת אומרת, האם יש אתגור אמיתי, לא אלה ש... יש בוודאי אתגור מטאפיזי, תיאולוגי, זאת אומרת, יש ויכוחים בין למשל, נניח, שאלת הפרוגרס, כן? שזה מה שקראתי ישיבות הקו. כן, הן נקראות ישיבות הקו כי יש להם קו תיאולוגי שאסור לסטות ממנו, מה שלא מקובל בעולם הישיבות. בעולם הישיבות בדרך כלל המחויבות היא הלכתית. אין קו תיאולוגי מסוים. מה שמאפיין את ישיבות הקו, זאת אומרת את הישיבות של הרב טאו אלה שהולכים בדרכו, זה שאתה צריך לדבוק גם בקו תיאולוגי מסוים. אז בוודאי שיש לזה ויכוחים, כמה הם היו מאוד מפורסמים, האם מותר ללמוד תנ"ך או אסור ללמוד תנ"ך, האם מותר להוציא תעודת הוראה, לשתף פעולה עם משרד החינוך או אסור. אבל מה שהיה חשוב להדגיש, וזה ממש קריטי, זה שהשאלה האמיתית היא גבולות ההכלה. זאת אומרת, כל 4 הקבוצות האלה, וצריך להבין שאלה גוונים, כן? הכהניסטים, המשיחיים, כן? ישיבות הקו והמטאפיזיקונים, כן? הרב גינסבורג, הם כולם חלק מהאנש, כן? מהאנחנו. זה מה שחשוב להבין כאן. זה שכשאני למדתי בישיבה תיכונית, אותנו שלחו אל הרב דוב ליאור, ולא שלא ידעו שהוא כהניסט, זה היה, כן? והשאלה לא הייתה אם גם אנחנו כהניסטים, אלא זה פשוט אנחנו פלורליסטים. זה הדבר החשוב להבין, את זה שהם כולם בתוך האנחנו. אז יש פה שאלות, יש פה מספר שאלות שאני אנסה לקבץ אותם יחד כדי שתוכל לענות, ובעצם על המהלך ההיסטורי. זאת אומרת, אתה דיברת על זה שאתה היית בתיכון, זה היה לפני יותר מ5 שנים, ומה קרה מאז? זאת אומרת, מבחינה תיאולוגית, יש פה שואל תומר, זה יותר ריהל פחות רמב"ם, יותר, איך, מה השינוי? אוקיי, זה נורא חשוב. אני מודה לכם, כי חשוב נורא לשים את זה בפרספקטיבה היסטורית, או יותר נכון,
בכמה היסטוריות. יש את ההיסטוריה של הלונג דורה, ושצריך להתחיל לספר על איך באמת מתפתחות התפיסות האלה. אני עסקתי בקונספט של הגוי, ושם ממש חזרתי למקרא ולחז"ל, כי אנחנו צאצאי התפיסות האלה, והן יושבות עמוק בתוך מערכת ההפעלה, וככל שהן מתחת לרדאר, אגב, הן יותר חשובות. זאת אומרת, זה שאנחנו למשל לא חושבים כמעט על הקונספט של הגוי ועל המערכת, על הסטרוקטורה הבינארית שהוא יוצר, כן? וההיררכיה שהוא יוצר, זה הופך את זה לעוד יותר משמעותי. אבל נניח עכשיו להיסטוריה הארוכה, ונתמקד בהיסטוריה הקצרה, וכאן יש שני תאריכים קריטיים, ממש קריטיים. אחד זה 67, שבו בעצם הדור הצעיר של המפד"ל משתלט על הדור המבוגר, הדור הגלותי, הדור, כן, זה שהיה נחשב פשרן. אני מזכיר לכם ששני השרים של המפד"ל ב-67, גם שפירא וגם ורפטיג, התנגדו למלחמת ששת הימים. זאת הייתה נראית, הרשומות הן מפורסמות, כן, אפשר להיכנס לישיבת הממשלה הזאת, זה באינטרנט, והם ראו בכך הרפתקה חסרת אחריות, וזה נבע גם מתודעת המיעוט שלהם, גם מהריאל פוליטיקיות שלהם, גם מאיזו תודעה גלותית מאוד עמוקה. זו בדיוק התודעה הגלותית שבה מאס הדור, כן, של גוש אמונים שבעט בהם. אבל כמובן שהיה משהו מאוד עמוק, מהזווית שלי, היה משהו מאוד עמוק בתודעת הגלות הזאת ובריאל פוליטיקיות הזאת. זה התאריך האחד הקריטי. התאריך השני הקריטי מתחולל בעצם בשנות ה-80, בעיקר אחרי הנסיגה מסיני, כשהם אומרים, התנחלנו בשטחים, אבל לא התנחלנו בלבבות, ואז מתחיל באמת מהלך הרבה יותר רחב של התנחלות בלבבות, של להשקיע בחינוך ולא במשהו אחר. גם הגידול הדמוגרפי האדיר יוצר את זה שבעצם יש מערכות חינוך שלמות, מהגן ועד האוניברסיטה כולל, יותר ויותר קהילות סגורות, gated communities, כן, בין אם בשטחים ובין אם במקומות אחרים, סירקין, פתח תקווה וכו', ואז נוצרת תיבת תהודה, שלא מדוללת. זאת אומרת, אין כבר את המשחק הזה שבו הולכים לקבל איזה זריקת, כן, זריקת יהדות, ציונות, פטריוטיות, קיצוניות, וחוזרים הביתה למשחק אחר, אלא זה הופך להיות משחק טוטלי. והמשחק הטוטלי הזה באמת יצר קהילה שבה הקונספציות המטאפיזיות האלה, הן לא מדוללות יותר על ידי איזה סוג של נקרא לזה מערכת חילונית, כן? שבה חי הדור שלפני זה. אז אלה הם, הייתי אומר ממש בקריקטורה, כן? השלבים הקריטיים של איך הגענו עד הלום, כן? או כמו שאני אוהב לקרוא לזה, איך סמוטרצ'ה הציונות הדתית. אז שואל יוני פורזי, אנחנו חוזרים עכשיו להיום, וזה כנראה תיאלץ להיות השאלה האחרונה שלנו, כי כבר עומד להיגמר לנו הזמן. אבל היום, לאחר שיש, אם אתה דיברת על התנחלות בלבבות, כן? אבל עושה רושם שלפחות חלקים לא מבוטלים, גם אפילו קצת בציונות הדתית, אבל בכלל בחוץ, יש התנגדות כבר לאלימות ולמפעל ההתנחלויות ולהתנחלות, ויש ביקורת ויש מכתבים. האם המכתבים האלה יש להם איזושהי השפעה בתוך התשובה היא לא. לצערי הרב באמת, כי הרב מדן למשל, הוא אדם אמיץ, והוא יוצא נגד הקהילה שלו, אין לזה שום השפעה מכמה טעמים. קודם כל, מכיוון שאתם יודעים את זה, אני לא צריך להגיד את זה, הסטרוקטורה תמיד תנצח. וזה יושב על, כן, כל המערכת עומדת מאחורי העניין הזה, מלמעלה ועד למטה. אז עד שלא מטפלים, כן, בהגמר, ובמפעל החוות, כן, אז זה הכל כצפצוף הזרזיר. אבל גם אם אנחנו מדברים רק ברמה האידיאולוגית, צריך להבין שיש כאן איזו סתירה פנימית, בין המטאפיזיקה, שבוודאי תומכת בכל המהלך הזה של גאולת הארץ, לבין ההתנגדות המוסרית, ולכן ההתנגדות המוסרית תמיד תהיה איזה סוג של
אנטידוט כזה, כן? של איזה רסן שלא יצליח להחזיק את הסוס הדוהר. אז גם ברמה הסטרוקטורלית-פוליטית, וגם ברמה האידיאולוגית-מטאפיזית, אנחנו מדברים על משהו שהוא אולי מרשים, ואולי אמיץ, ואולי, אני אומר את זה בלי לעג, אבל שהוא חסר כל השפעה בשטח. אפס. אז אני רוצה, נוסיף שאלה עוד אחרונה. לדבר בעצם על היחס של הגרעין הזה לשתי אוכלוסיות, לצבא מצד אחד, האם זה סוס ורוחבו, האם זה כאילו מי שולט, איך זה עובד, ומצד שני, לבאמת אנשי הנוכחות מגינה, האם הם תינוקות שנשבו, שואל עופר, האם הם יודנראט, איך הם תופסים את ההתנגדות כן, אז הצבא, טוב, שוב, בפועל אתם כולכם יודעים שאי אפשר לדעת איפה נגמר כן, המתנחלים ומתחיל הצבא, והיום זה גם נכון ממש מילולית, בגלל ההגמרים, כן, אז הצבא והמאחזים חדם, זאת אומרת, הם יוצאים, והרציחות נעשות עם נשק ארוך, זאת עובדה, כלומר, עם נשק צבאי. עכשיו, שוב, זה לא אומר שאין אנשים בצבא שזה לא מפריע להם, כן? עד הרמות הגבוהות ביותר, אבל הסטרוקטורה מנצחת, כן? והם לא יעזו לעשות, תגידו להם, מפריע לכם, תפרקו את ההגמר, זה כמובן לא יקרה, כן? אף אחד לא יפרק את ההגמר, כי בשביל זה צריך, כן, גם אומץ פוליטי וגם כוח פוליטי שלא, בכלל לא מתקרבים אליו. לגבי הנוכחות המגינה, אז שוב, מה שאני רואה זה שתי סוגי תגובות. אלה כמובן קיצוניים, כן, אלה שעושים את זה מבחינתם זה כמו הערבים, אוהבי הערבים, זה אותו הדבר, זאת אומרת, זה אותו סוג של אספסוף ערב רב שהם לא רואים אותם. בעיני נניח נקרא לזה המתונים יותר, זה באמת סוג של תמימות קדושה כזאת. זאת אומרת, כן, כוונותיהם טובות, אבל הם לא מבינים בכלל שצריך לעבוד עם המתנחלים ועם המערכת ולא נגדה, וצריך להתנחל בלבבות ולא להרגיז, כן, לא להרגיז את הציבור וכולי וכולי, כל הטיעונים שאנחנו מכירים. טוב, ישי, אנחנו נסיים בפסימיות הזאת, זה לא יעזור, אבל משהו בסוף יהיה חייב לעזור, לא? אנחנו מאוד מאוד מודים לך, זה היה מרתק ועשיר במידע ועוזר לנו לעשות סדר ברקע של מה שאנחנו רואים, וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות כאן בעיניים על עזה, אז מאוד מאוד תודה לך שהצטרפת אלינו היום. אנחנו בסוף השבוע ה-46 של עיניים על עזה, שבוע הבא אנחנו ניפגש כאן כרגיל, שני וחמישי בעוד שתי הרצאות. תודה רבה, ישי. תודה לכם, אני מצטער שלא יכולתי להיות יותר אופטימי.